שלום, שמחים שאתם שוב איתנו בתוכנית דרכי חיים בכלכלה, כאן בערוץ מאיר. גמ"ח ראשי תיבות גמילות חסדים. בעבר תפקידם של הגמ"חים היה לסייע לחלשים, לעניים, לאלו שאין להם. הגמ"חים סיפקו בגד ללבוש, מזון לאכול, לאלו שלא שפר עליהם מזלם ונזקקו לטוב ליבם של יהודים רחמנים. שהרי ידוע שיהודים רחמנים, בני רחמנים הם. בשנים האחרונות המצב השתנה, וגמ"חים מכל הסוגים והמינים צצים בכל רחבי הארץ, וכל איש או אישה יכולים ליהנות מהם. קחו לדוגמה את הרשימה הבאה: גמ"ח חדשות מגע, גמ"ח מוצצים לתינוקות, גמ"ח ספסלים לאירועים משפחתיים, ואפילו גמ"ח מזוודות. ערי ישראל מתמלאות חסד ועזרה הדדית. בתוכנית היום נתמקד בגמ"חים שאנו, משפחתנו, חברינו עשויים להזדקק להם במהלך החיים. נפתח איך לא בגמ"ח כספים. זה אולי נשמע לכם כמו מקום שמפזר כסף, אך לא כך הדבר. בגמ"ח כספים נותנים הלוואות ללא ריבית, תוך קיום הציווי המפורש בתורה, לא תשימון עליו נשך, האוסר הלוואות בריבית. איתנו באולפן היום נמצאים הרב שלמה אישון, ראש מכון כתר לכלכלה. שלום מר אישון. שלום וברכה. ואדוארד כהן, יושב ראש האגודה הישראלית להלוואות ללא ריבית. שלום לך, אדוארד. כן, רבותיי, יש דבר כזה, אגודה ישראלית ללא ריבית. ובכן, אדוארד, הלוואות ללא ריבית, מי בכלל מוכן היום להלוות כספים בלי להרוויח על זה כסף? לפי התורה, יהודי אסור לו לגבות ריבית מיהודי אחר, אז פנינו לתורמים נדיבים, ובמסר, התחלנו בשנת 1990, 22 שנה, במשך השנים גייסנו די הרבה כסף, עברנו את $40 מיליון, ואנחנו... סכום מכובד. כן, ואנחנו נותנים הלוואות כל יום. יש לנו משרד פה בירושלים, בתלפיות, והתורמים באים מכל העולם, האמת שבעיקר מארצות הברית, אבל גייסנו גם בישראל וגם כל רחבי העולם. אוקיי, כזו הקדמה זו בעת הזמן לשאול זה הזמן לשאול את שאלתו של ינקלה. בבקשה. שלום לכם. הבן שלי עומד לרכוש רכב חדש. האם הוא רשאי לקבל חלק מהסכום כהלוואה מהבנק או מכל גוף שהוא ללא ריבית? כן, אז אדוארד, השאלה כאן של ינקלה פותחת אותנו לנושא שהוא מן הסתם מאוד מאוד חשוב. מהם הקריטריונים שלכם לחלק את אותו כסף נכבד שאספתם? למי אתם נותנים את הכסף הזה? מה הערבויות שלכם? וכדומה. כן. אז קודם כל, יש לאגודה, האגודה הישראלית ללא ריבית, להלוואות ללא ריבית, זה www.freeloan, free כמו חינם אין כסף, loan כמו הלוואה, מילה אחד, freeloan.org, org.il. אוקיי, אני מניח שיותר פשוט לכתוב בגוגל, האגודה הישראלית להלוואות ללא ריבית. כן, גם כן. ואז שם כל התנאים שלנו, אבל בגדול אנחנו נותנים הלוואות לאנשים שעובדים, מפני שחשוב לנו מאוד לקבל החזר של כל ההלוואות. זה לא גמ"ח במובן שזה מענקים, זה גמ"ח במובן שזה רק הלוואות שמחזירים. אז צריך מינימום של הכנסה שהוא 3,000 שקל, וגם יש מקסימום. לא באנו פה לתת הלוואות לעשירים. אז המקסימום לבודד או לזוג זה 15,000 שקל הכנסה של המשפחה, של הזוג. אז יש בין קריטריונים עיליים ותחתיים שבהם איתם אפשר להיכנס אליכם ולבקש את ההלוואה. כן. נניח שאני נזקק להלוואה ופונה אליכם, איך מתבצע התהליך? אז אפשר גם מאותו אתר באינטרנט להוריד את הטפסים, או אפשר להתקשר אלינו ולקבל לבקש את הטפסים ונשלח לכם בדואר. אפשר לבוא למשרד ולקחת את הטפסים. אפשר גם, אם יש קושי בלמלא את הטפסים, לבוא אלינו, יש לנו צוות. כמה זמן עורכת הבדיקה שלכם? די קצר מהיום שנכנס הטפסים שמילאו אותם כמו שצריך, בערך שבועיים בממוצע.
בוא נשאל אבל שאלה פשוטה, מאיפה הגמחים באמת יכולים להחזיק את עצמם? אם עובדים מהקרן, מהריבית, איך אתם מחזיקים את עצמכם? שאלה טובה. אז יש, בגלל שאין לנו רווח, אז יש לנו כמה מקורות. אחד שהקמנו באותו זמן קרן תקורה, ובגלל שהיום הריבית במשק, לא רק בישראל אבל בכל העולם, הוא כל כך נמוך, אז אין הרבה הכנסות מהקרן הזאת. שנית, כמה מהתורמים הגדולים שלנו שהקימו קרנות אצלנו. הכסף שייך לאגודה, אבל אנחנו שמים אותו בתוך קרן על שמם, וכל שנה אנחנו מדווחים לכל קרן מה עשינו עם הכסף שלהם, כמה הלוואות נתנו, כמה החזירו, כמה עדיין, איך אומרים באנגלית, work in progress, שהם עדיין... בכמה אנשים אתם מטפלים? בכמה אנשים, בערך 4,000 הלוואות כל שנה. וואו, מספר רציני מאוד. כן. מה אחוז החזרה, ההפרשה לחובות מסופקים במונחים כלכליים? זאת אומרת, כמה אנשים מחזירים את הכסף? אני גאה להגיד שזה קרוב ל100%. המסופקים שלנו מתחת ל0.5%. אז הנה רבותיי, מפעל כל כך יפה שעובד, מלווה כסף לאנשים, נותן, מקבל גם חזרה את ההלוואה. באמת תודה רבה לך, אדוארד, וזה